לחז"ל לא הייתה שיטה או הגות או מחשבת ישראל. הם בעצם דנו במצוות ובפרקטיקות ההלכתיות בצורה מאוד טכנית ויבשה, ואפילו הם הגיעו לרמות של כמעט בפלפולים שלהם ל-OCD. הדיון שאני רוצה להביא כדוגמה זה השבת אבדה לגוי. האם השבת אבדה לגוי מותרת או אסורה, או יש מצווה להשיב אבדה לגוי? מה קורה בעניין הזה? עכשיו, כשהם דנים בתלמוד על השבת אבדה, הם אף פעם לא באים ודנים ברמה המחשבתית. מה קורה? בצורה שיטתית, באיזה סעיף השבת אבדה לגוי, ומתחילים לדון מה קורה עם השבת אבדה לגוי, כמו שהיום, אם תשאלו רב, הוא ידון בצורה מסודרת, כי כבר היום הרבנים למדו איך לחשוב, ובעצם הצורת חשיבה התחילה מהרבנים בתקופת ימי הביניים. הרב סעדיה גאון למשל, שהוא ראשון הפילוסופים של היהודים מימי הביניים, כתב ספר אמונות ודעות, וחילק את המצוות, וכתב בצורה שיטתית וברורה, יש מצוות שכליות, כלומר מצווה שהשכל מבין למה צריך לעשות, כלומר יש נימוק והסבר, ויש מצוות שמעיות, כלומר שהשכל לא כל כך ברור לו למה צריך לקיים אותם, אבל שמעיות מהמילה ששמענו אותה מרבי ורבי שמע מרבו עד הלכה למשה מסיני. ויש מצוות שכליות שהן ברורות ומובנות, והוא מתחיל לדון בצורה שיטתית על המצוות. אבל אצל חז"ל זה לא כך. אצל חז"ל כל העסק הזה מפוזר בכל מיני מקומות, בכל מיני מסכתות. אתה צריך ללקט טיפין טיפין ואין להם שיטה. וזאת הסיבה שחוקרי התלמוד באים ואומרים במפורש, אני אקריא לכם, פרופסור צבי וולפסון, שהוא חוקר פילוסופיה ובדק בכל ספרות חז"ל, ככה הוא מעיד על עצמו, לא מצאתי בכל ספרות חז"ל ולו מונח פילוסופי אחד. ומשיב לו פרופסור שאול ליברמן, אתה יודע למה לא מצאת שום מונח פילוסופי בתלמוד? כי אין שם מונחים כאלה. פשוט אין, אין שם פילוסופיה. והדוגמה של השבת אבדה היא דוגמה לא רעה כדי להראות ולהסביר את העניין הזה. אז איך זה מתחיל? בואו תראו איך הם דנים על השבת אבדה, כזה כל מיני דברים טכניים וכל מיני מסכתות. במסכת בבא קמא, דף קי"ג עמוד ב', כתוב כך: אמר רב, מניין לאבדת הגוי שהיא מותרת? שנאמר, ואז מביאים מהפסוק. הרי הם דורשים את הפסוקים. לא באים להתחילים לחשוב רגע רגע מה הטעם של אבדה, האם זה כדאי להחזיר אבדה גם לגוי, אולי השבת אבדה זה הטעם הוא שאדם נאבד לו ממון ואז הוא מרגיש יותר בטוח וזה עושה חברה יותר טובה, יותר הגונה, וזה לא משנה יהודי, לא יהודי. לא, הם לא דנים בזה. שימו לב איך הם דנים. מניין לאבדת גוי שהיא מותרת, שנאמר לכל אבדת אחיך. ככה נאמר בספר דברים פרק כ"ב. מה זה לכל אבדת אחיך? מי זה אחיך? ואז הם דורשים, אחיך, לאחיך אתה מחזיר. מי זה אחיך? זה היהודי, שומר מצוות. ואין אתה מחזיר לכנעני, שהוא בעצם לא אחיך. זהו, הם דורשים משהו טכני, שאין להשיב אבדה למי שאינו אחיך, ומי זה אינו אחיך? זה הגוי. אוקיי. אבל שימו לב שהם בכלל לא דנים על, על, על טעמי המצוות בצורה רצינית ושיטתית. ואז במסכת סנהדרין כתוב כך, בדף עין וו עמוד ב', אמר רב כהנא משום רבי עקיבא. סליחה, אמר רב יהודה, אמר רב, המשיא את ביתו לזקן, כלומר, הוא לוקח בת צעירה, אומר רש"י שהיא
צמאה לתשמיש, והזקן כבר זרע יסביה. והמסיא אישה מבוגרת, אישה לבנו קטן. והמחזיר עבדה לגוי, עליו הכתוב אומר, למען שפות ערבה את הצמאה, לא יובה השם, לא יובה אדוני סלוח לו. זאת אומרת שהם אומרים ככה, כשאם אתה משיב עבדה לגוי, אתה משווה גוי ליהודי. זה כמו הפער בין להשיא בת קטנה לזקן. עכשיו מסביר רש"י, תראו זה דבר מעניין מסביר פה רש"י. רש"י מסביר שהשווה וחיבר גוי לישראל, ומראה בעצמו שהשבת אבידה אינה חשובה לו מצוות בוראו. למה? כי שגם לגוי הוא עושה כן, שלא נצטווה עליהם. הרי אבידת גוי מותרת מזה שדרשנו בבא וקמא לאחיך ולא לגוי. ואם אתה מחזיר גם לגוי, זאת אומרת אתה מראה שאתה לא מקיים את המצוות בגלל שאלוהים ציווה אותך, אלא נניח בגלל שהמצפון האישי שלך מראה לך. תראו איך הם לומדים את הדברים הטכניים, ואז יוצא שבעצם גם מצוות שהם נניח בניסוח של הרב סעדיה גאון מצוות שכליות, הרי השבת אבדה זה מצווה מתקבלת על הדעת, היא הגיונית, היא שכלית. אז בא רש"י ובא מהגמרא משתמע שלא, לא, לא, גם המצוות השכליות אתה צריך לעשות אותן כי אלוהים ציווה ולא כי השכל מחייב אותך, וזה בניגוד לפילוסופים של ימי הביניים שדווקא אומרים ההפך, השכל הוא שמוביל אותנו לאמת האלוהית, בניגוד לרמב״ם ובניגוד לרב סעדיה גאון. עכשיו אני אקריא לכם גם את השולחן ערוך. השולחן ערוך בחושן משפט, סימן רש סמך וב סעיף א', אני מקריא מתוך הספר שלי הדת קמה עד יוצריה, והוא אומר כך השולחן ערוך: אבדת הנוכרי מותרת ולא צריך להחזיר אבדה לגוי, שנאמר אבדת אחיך, והמחזירה, מי שמחזיר לגוי, הרי זה עובר עבירה. למה? מפני שהוא מחזיק ידי עוברי עבירה. כל הגויים מבחינת השולחן ערוך הם עוברי עבירה. אבל מוסיף פה משהו מעניין, אבל אם החזירה לקדש את השם, לקדש את אלוהים, זאת אומרת הוא יבוא הוא יהודי ויגיד, אתה יודע מה, אני משיב אבדה לגוי, כדי שכולם יגידו, יהודים משיבים אבדה, וואי, איזה יופי, כדי שיפארו את ישראל וידעו שהם בעלי אמונה, הרי זה משובח. ואת ההלכה הזאת היא בעצם, היא מובאת מהתלמוד הירושלמי. בתלמוד הירושלמי מסופר שמעון בן שטח שהחזיר אבדה לנוכרי כדי לקדש שם שמיים. אז שוב, כל העסק הזה הוא תמיד סביב אלוהים, ואם יש כבר הסבר לאיזה מצווה או לאיזה מעשה, זה לפאר את שמו של אלוהים. זה או להשיב אבדה רק ליהודי כדי להראות שאתה מציית לאלוהים ואתה לא משיב אבדה לגוי, כדי שלא יגידו, אז אתה עושה את זה בגלל המצפון האישי או בגלל השכל, וזה בניגוד לדעה של מורה נבוכים של הרמב״ם ואמונות ודעות של הרב סעדיה גאון. אלא אם אתה מחשיב אבדה, מתי מותר לגוי? כשאתה מקדש שם שמיים, שכולם יגידו, וואי, היהודים הם כאלה משיבים אבדה. אבל אם לא בשביל זה, אז אסור לך להשיב אבדה לגוי. למה? מדרשה טכנית, לאחיך וגוי הוא לא אחיך. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.